חולפת, רגע חושפת בשנייה אחת, כך שוב נשטפת אל השגרה, הזמן נהיה קצר, אז אני חוטפת כמה שרק אפשר וטוב לי. כזאת אני עוצרת, רגע נשמרת בשנייה אחת, כך משחררת, כבר לא הייתה לי הגנה, והנה מסתמן בי כוח לכעוס עליי הרבה, אבל בסוף לסלוח. גם משקיעה רק נחה ותשוב לזרוע. כשארד מבול עליי חוב, אני אהיה לי גב, תשמור אותי קרוב, בחוף מתרחב ברחובות צרים, אני אהיה לי אש מאנשים קרים. מילים אמרתי אבל התכוונתי למעט, נראה שהאהבה אוהבת לחנוק אותי בבת אחת, אני בחופש, יש לי אותי ליד וטוב לי. וילדות חולפת לי, מטפת את הראש ממציאות שחושפת ציפורניים לתלוש, והנה מסתמן בי כוח לזכור אותך הרבה, אבל בסוף לשכוח, כי לא בכך חוב אליו אשוב לברוח. שרד מבול על הרחוב, אני אהיה שמור מתנערות, בחורף מתרחב ברחובות צרים, אני אהיה לי אש מאנשים קרים. אש מאנשים קרים, אש מאנשים קרים שמחביאים עמוק וכמה הם שקופים, אשמור עליי ממבטים טורפים, מכל פינה חדה, מכל חיוך סתמי, אני אהיה לי בית לעצמי. מלחש הקנאה, מיום כבד רודף שינה, ממלחמות קרות, לכרות ולפרק, אני אהיה לי שיר מפחד משתק.